דה פאק, ברו? לא, סטופ! היי! מה אתה עושה פה? וואלק, נינג'י ישראל, לאן חשבתם שנעלמתי בשנתיים האחרונות? אז מה הולך ברנשים? כאן נונסטופינו, הברנש הכי חזק ביוטיוב, והיום באנו לבדוק את מכון נינג'ה תל אביב. יס יס? יס יס. היום אנחנו הולכים להראות לכם שנינג'ה אין רק בפורטנייט, יש גם בריל לייף מודר. אז ברנשים, נראה לי שאנחנו מוכנים להתחיל, ויש לנו פה את אורן, וואחד מקצוען, שהשתתף בנינג'ה האמיתי, חברים שלי. תל אביב. נינג'ה תל אביב? אתה מוכן להתחיל? וואלה, האמת שלא. אבל נראה שיש פה הרבה מה לעשות. כן. חם? באת חם מהבית? סיימנו עכשיו חימום מקצועי של אורן, זה חשוב מאוד לעשות את זה לפני שמתנסים ככה בתרגילים של נינג'ה, למה זה יכול להיות מסוכן, ובקלות ממש אתה נפצע. אז חשוב להתחמם, וזהו, נראה לי שאנחנו קודם כל לשמור על הגוף. He's got a point. חד משמעית. טוב, מכשול ראשון, חבר'ה. בכל מסלול נינג'ה, סטפרים. סטפרים. פדיחה ליפול בסטפר. ליאור, אתה מכיר את הסטפר? עשית פעם? וואלה, יצא לי פעם אחת לראות את הסרט סטפ-אפ של הריקודים, אבל לעשות את זה לא עשיתי. יצא לצפרדע. אתה צריך לצעוק רענין מתוך כדי. רענינה! תצעק! רענינה! וואו. נראה לי איך עכשיו צריך להרחיק את זה. תן, אחד, שתיים. שלוש. רואים שדובבת צפרדע, רואים. תתקדם אח שלי. טוב, אחרי שעברנו את הסטפר, אתה יודע, הדבר הכי קלאסי, תמיד אנחנו שומעים את זה בנינג'ה, סווינג. זה אני לקפוץ מרות למות. אמת. אז מה שיש לנו כאן, סווינג קלאסי, שני מטר בסגנון טרפז, רגליים, טעינה, עולה לכובע. משפיל את הטרפזים. יש? יאללה, ליאור, לוליאניטו. שנייה, אני רוקד קודם. סתם, יאללה. אתה רוצה לעשות סקירה? וואו, טוב! אתה צריך להגיע לזה גבוה. סקירה? יפה. ואז? גבוה. וופה! טוב! חזק! אוקיי, בואו נשדרג את זה קצת, נקרא את זה צעד אחד קדימה. אנחנו עושים את הסווינג, קופצים לקיר ונוחתים בקטליף. לא חתול מבוהר! אורן, אתה יודע שאתה היית בנינג'ה ישראל, אנחנו לא. אח שלי, לי יש חתולים בבית, שלג עושה את זה כפול ארבע, אח שלי. עוד פעם, סקירה, שאיבה, הופה, גובה. הופה! ומייצר עוד סווינג. וואי. אני מקווה שאני לא אגמור כמו עדן חסון, מתפוצץ לי הראש, מה שנקרא. שיש לך עולה לגובה. וואי! טוב! לוקינג גוד! עוד אחד. לוקינג גוד, אנדם דהוד! לעלות לגובה, לגובה, לגובה. וואי, זה מפחיד. Don't be a pussy. אוי! טוב! טוב, טוב מאוד. נגעתי במים, אל תפרגן, הוא סתם. לא ראו. זה בסיון טוב אבל. אתה שקרן. אוקיי, תרגיל הבא, אנחנו עולים קצת רמה. ג'וגל חבלים, מתחילים עם טרפז. ואנחנו צריכים לעבור עד החבל האחרון. תנסה לראות את התנועה שלי, אני עובר למאץ'. משמע שני ידיים על חבל. צאו לדרך! הופה! קרקס תל אביב, חברים וחברות. קופיקו אין דה האוס! מקצועי. תן לו פרגון, תן לו פרגון. יאללה, ליאור. טוב מאוד. מי זה? תראה, אני מתאר לך בדיוק קשרים, אבל... איזה קשרים יש לי? טוב מאוד. טוב. טוב, טוב, עידן, יא עצלן, הגיע הזמן שאתה תנסה, למה אני משפיל פה את עצמי, וחבל. שלח יד. טוב. עכשיו. וואו. אני דווקא לא ציפיתי שזה יהיה תרגיל כל כך קשה. אם אני רוצה לנדנד חבר, אני לוקח אותו אחורה, ואז עוזב אותו. ונשאר עם שני ידיים עליו? אמת? יאללה, תנסה אתה, ליאור. טוב מאוד. שתי ידיים. טוב. טוב מאוד. שים לב של... איבדת את המומנט. אני אהב אותה. יש בארבעת האלמנטים. טוב. טוב. הופה! טוב, יפה מאוד. הבסתי אותו. איזה מלך! וואלה, אח שלי, מספיק. טיפסנו פה כמו קופים, בננות באימא שלי. עכשיו צריך לטפס, כמו יובל שם לנצח. למה יובל שם לנצח? מאיפה אני זוכר? כי הוא מטפס, אחי, מה אוכל בננות? לא, הוא מטפס, וגם אנחנו נטפס, אחי, צ'י. אז יאללה. השתגעת סופית. הלאה, חבר'ה, כמובן שאי אפשר להיות נינג'ה בלי לטפס. המסלול שלנו רק התחולים, אבל שים לב. אז עכשיו אני צריך לטפס על הכחולים עד למה אתה רוצה להגיד לי? It's too much! התחיל מהרצפה. תדרוש ממני מלא כוח, אני אנסה. וואו, מה אתה עושה? ולכל הממורמרים, תאכלו את מראה.
עם הגרעין. אבל מה הקשר? אז רגע חברים, אני רוצה להראות לכם משהו מגניב ממש. אני משתמש בסמסונג שלי כל הזמן כדי ליצור תוכן, ואני משתמש במצב מיוחד שנקרא תצוגת במאי. בצד אחד רואים את המכשול הבא שאנחנו הולכים לעשות, שזה הטבעות, ובצד השני, עידן הולך לתת לי הערות, דגשים וטיפים. חזק מאוד. יאללה, נתחיל. הופה, רואים טוב? רואים טוב. גם אותי וגם אותי. בבקשה שלום. אהלן. כמו שאתה גם רואה, אני יכול להזיז את הזוויות. איזה מטורף. בוא נעשה חזק. ממש. יאללה, עידן. יש? יש לך עידן, רק תנועה. תהיה איתי בטיימינג, 3, 4, ימין עכשיו. יש לך שמאל. ימין. שמאל. זה הקצב. הופה. מי מכתיב פה את הקצב? טוב. וואו. וואו, כמו שעון, אחי. תן לי לגרוב דרך המצלמה. עידן, זה שאתה הצלחת. לרגע אחד זה לא אומר שאני לא הברנש הכי חזק ביוטיוב, ואני הולך להוכיח את זה. יאללה, ליאו, יש לך. יש. יש. יותר מהר, קצב. טק, טק. טק, טק. טוב. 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 איזה קצב, איזה קצב. טוב. טוב. יש לך. 3, 2, 1. יפה מאוד. צעקתי אותה. אתם כמובן יודעים שבסוף כל מסלול נינג'ה אתה צריך כמובן לעבור מכשול הקיר האיקוני. כמובן פה החלק הכי גבוה, כמו מכשול האמיתי, גובה 4.25, בשביל לבוא וללחוץ על הבאזר. טיפ, תעלה הכי מהר שאתה יכול, אבל לא לרוץ מרחוק מדי. לפתוח את החזה, לא להימרח קדימה, ולהסתכל על הנקודה שאתה רוצה להגיע. זה 4.25 מטר. לזה אני קורא פרקור. אני אגיע! בפרקור. תן בראש, תן בראש, באזר, באזר, באזר. ואם נופל, נופל יפה. עדיף להתגלט שם, זה הרבה יותר כיף. תסתכל פעם אחת, תקבל את הוויז'ן. לא, אבל אורן, אני רוצה לעשות, אל תראה אתה. לא לראות? טוב, עידן. אז עשית בעצם 3 צעדים לפני שהגעת? לא ספרתי. רחמים לא ספר, הוא לא ספר. טוב! סמוט קרימינל! אז חבר'ה, הגענו למכשול האחרון. אם עברתם את הקיר, לחצתם על הבאזר, ובשלב לאחר מכן, אתם בטוח תפגשו את סולם הסלמון. וואו. תעלה, מה זה? יפה, אני מתרגע. אח שלי, אתה יודע שזה אחרי הבא הזה. טוב, פרצ'י פופר! בסדר. צריך טיפ או ש... לא יודע מה? אני אנסה לפני שתגיד לי. אני דווקא ממש טוב ומתח מתפרץ. יאללה. מקסימום, תשדרג אותי. יאללה, ליאו, סולם הסלמון. מה אתה עושה, אחיזה קרוס או רגיל? אני אנסה לעשות רגיל, תשלם אותי מהצד. תשלם אותך מהצד. הופה, טוב, טוב, עוד אחד. טוב! וואי, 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 וואי. הייתי מוחא לך כפיים, אבל אני לא יכול. חיה. יאללה, קואוץ', תן לי בטריפל. שדרג אותך? מה, תרגיל משודרג? כן, אחי. אני רוצה שהוא יעשה 2 ברצף. ניתן איזה שדרוג קצר. מה, הפוך? קצת משהו נחמד, אתה יודע. מה? מה הוא עושה? לא יודע. וואו, וואו, וואו. אתה חייב להצליח את זה עכשיו. אדון עולם אשר ברא. וואו, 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 וואו. ג'י ג'י בצ'ק. טוב, אז ברנשים יקרים, זה היה הוולוג שלנו להיום. אני מאוד מאוד הייתי שמח להגיע לנינג'ה ישראל, אני אעשה את כל המאמצים כדי להגיע לשם, ואני מאוד מקווה שאני אוכל לייצג את יוטיוב ישראל ואת הגיימרים בפרט במסלול עצמו. מאוד מאוד נהניתי לצלם את הסרטון של היום, אז תודה רבה לידן, אין דה גיים, לאורן, תודה רבה לך על ההדרכה המקצועית, למכון נינג'ה תל אביב. וחברים, אם אתם רוצים שתהיה תחרות בערוץ של אין דה גיים, אני נגד עידן, ראש בראש, בלי כל הנורסנס, אשכרה תחרות, אני רוצה שתביאו אותנו לאיזה 30,000 לייקים ככה, ונסגור את הפינה. אז ברנשים, תודה רבה שהשתתפתם בסרטון. אני ועידן הולכים להמשיך להתאמן פה, ותודה רבה שתפיתם, אז יאללה, ביי.